זה מגבר? סיימתי, בוא תראה. תסתכל, שמתי פרספקט על המגבר כדי להגן עליו, זה נראה כמו בחולות. כמו מה? חולות, רק כמו בחולות, תוריד תנון וזרוק אותה מאחרי הים. חול. כן, ארצות אמריקה. עכשיו זוז, זוז, זוז רגע, תראה משהו מגניב. דבר אחד אני לא מבין, איך בן אדם שם את השם שלו בכזה גדול על החצר, תסתכל. שוקי. סוזוקי. זה האוטו של שוקי. סוזוקי, זה הרכב. ואני לא מבין, אני קורא לו שוקי, בוא קח את האוטו, תסתכל עליי מוזר. רוצה מגבר? זוכרים שדיברתי על מגברים? אז ככה זה עובד. כל מי שמגיע לדור תקשורת להקים מערכת סאונד, רדיו דיסק, קומפננט וסאב, המגבר עליי מתנה. אז בואו לאבי מדור תקשורת ותגידו לו שאלון דלוקו שלך. מזיזת הבלי, אין בה כלום ג'לי, קוראים לה בר אבל היא לא רפאלי, יופי יאוולי, לנצח לא מרי, הכל בלקה לא הביא.